יהוד מר דורון ויינברג, חברי ההנהלה, מנהל מתנ"ס יהוד מר יובל מדמוני, הורים ותלמידים יקרים. בית הספר לאמנויות המחול של מתנ"ס יהוד, בהנהלתה של רכזת המחול פנינה כהן חדד, חוגג בערב זה את השנה ה-25 לקיומו. בבית הספר לומדים ורוקדים כ-250 תלמידים, החל מהגיל הרך ועד למבוגרים. בבית הספר רוקדים התלמידים במגמות מחול שונות,